זה הרמתי, עברתי בגדר ואז נתקעתי, נכנסתי לבריכה ואז תפס אותי גלי. לא נורמלי, זה בא לי, הרסו את החופשה, הלכו השואלים, באו הרחבה. כל מה שצריך לחבורה, מדורה, ואז גם נביא עוד אחורה. אני חבר של ציון ואין לו מחירון, כולם כבר בו איתה יגיע האחרון. עכשיו מה? הם משקיעים בחקלאות, משפצים את המועדון, דואגים אחד אחד על התושב האחרון. אז תרימו את הידיים, למושב גירעון, תנו לו בכבוד, תנו לו גם הם משקיעים בחקלאות, משפצים את המועדון, דואגים אחד אחד על התושב האחרון. אז תרימו את הידיים, למושב גירעון, תנו לו בכבוד, תנו לו גם כל ערב נפגשים במבצעה, שחם בונדי ציונה ובשאר החבורה. מחכים לנו יותר ממה שחיכו לנו נעשי 60 שנה של הצלחה, שיתוף ונוער חלוצי. אני השחור, רואים אותי באור, אני הראשון שהמושב הזה יזכור. אלוהים ישמור, הוא באמת שחור. אז תזכור, חקלאי חכם בקידרום לגדל, אפרסקים תפוחים לתפארת ישראל. עכשיו דממה, תרנגול על הבמה. הם משקיעים בחקלאות, משפצים את המועדון, דואגים אחד אחד על התושב האחרון. אז תרימו את הידיים, למושב גירעון, תנו לו בכבוד, תנו לו גם הם משקיעים בחקלאות, משפצים את המועדון, דואגים אחד אחד על התושב האחרון. אז תרימו את הידיים, למושב גירעון, תנו לו בכבוד, תנו לו גם